אהלן, ברוכים הבאים לעמוד של כרטיס כניסה לדיגיטל. אופה, איזה שם הבאתי למפגש הזה. מה זה מפגש של כרטיס כניסה לדיגיטל? קודם כל הוא מתרחש ב-21 לחמישי במאי 2022, מתי שאני מקליט את זה כרגע כבר רוב הכרטיסים נגמרו, ועוד נשאר יותר משלוש שבועות עד המפגש, שמבחינתי זה אומר שתמחרתי אותו נמוך מדי. זה הולך להיות במושב שנקרא רומת איב, שזה יישוב בדואי, נמצא בין הצלת, כרמיאל, חיפה וטברה, ממש באמצע, יש לכם פה למטה במפת התמונה, ובעצם יש שם משפחה וילה ענקית, וליד הווילה יש אוהל בדואי ענקי, ואני ואשתי במקרה היינו שאמרנו, זה המקום המושלם למפגש, אם תראו את התמונה למטה, תבינו מה אני מדבר, אוהל ממוזק כמובן, ואוכל כיד המלך, והולכים להיות שם 30 יזמים לעתיד. אם אתם בין ארבע אנשים הבאים, אז אתם סופר מתאימים למפגש. אחד, אתם הגעתם לקבוצה, אתם יושבים על הגדר, חוקרים, מסתכלים, לא יודעים בדיוק על מה כל אחד מדבר, רואים כל מיני הצעות, אבל מפחדים לעשות את הצעד הראשון, זה המקום. אופציה שנייה, עשיתם את הצעד הראשון, אבל אתם נכוויתם, לא הצלחתם, עשיתם קצת כסף, 1,000, 2,000, 4,000 שקל, לקחתם איזה קורס לא מתאים, אתם בקהל יעד. שלוש, אתם אולי שכירים שמחפשים עוד הכנסה נוספת, עדיף אונליין, אתם קלטתם בגלל הקורונה שאתם ממש לא מקום בטוח, מתאים. ארבע, יזמים, נוודים דיגיטליים, איזה מושג יפה נוודים דיגיטליים מטיילים בעולם, נכון? אחרת, כן? מה זה נווד דיגיטלי? זה מישהו שמטייל, לטייל זה לא כזה בעיה, הרבה יודעים לטייל, מי שאוהב לטייל, אבל מה שיפה שאתה יכול גם לעבוד אונליין, וזה בעצם מה שנקרא שיהיה לך עסק אונליין, גם להיות פרילנסר זה עסק, גם להיות בעל חברה עם 10 עובדים, 20 עובדים זה עסק, בסופו של דבר זה אותו דבר, ואתה בעצם נווד דיגיטלי. אז לפני שאתם נווד דיגיטלי, או במהלך שאתם נווד דיגיטלי הולכים להיות, אתם בעצם הולכים לטייל, כן? אז כדאי מאוד שיהיה לכם עסק אונליין, אני חושב שלפעמים עדיף לעשות אותו בארץ, או להשתקע במקום אחר בחול, ואני אדבר על זה גם באירוע עצמו. אני בכלל הולך לדבר לאנשים שממש בתחילת הדרך ורוצים להתחיל. יש מצב שכמעט 100% למי שיגיע יתחיל, כן? אני לא רואה מצב כמעט שמי שעשה צעד, שילם סכום כסף לא קטן, הגיע, יכול שהגיע ממרכז לצפון, אני לא רואה מצב שהוא לא יזוז בכלל. ברור לי שלא כולם, אבל אני מעריך שאחוזים מאוד יפים יעשו צעד הראשון, יקבלו את הבוס של האנרגיה. ואם אתם שואלים את עצמכם, מה אני בעצם יקבל שם איזה ידע חדש? אז קודם כל כן. תקבלו ידע חדש. ב', אתם תקבלו בוס של אנרגיה מטורף. אתם תכירו אנשים כמוכם. הקבוצה בטלגרם שאתם אחרי זה נכנסים אליה, אני משאיר אותה פתוחה מבחינתי למפגש הזה קדימה, תחליפו טלפונים ותעשו מה שאתם רוצים. המטרה בעצם שאתם תכירו גם אותנו. אותנו אני מדבר על המרצים, וגם השותף שלי דוד פופוביץ' יגיע. מבחינתי זה כמו דרף של ה-MBA, אני הולך לבחור שם כמה חבר'ה גם שיעבדו איתי בהמשך. אני גם כרגע מחפש סוג של עוזר וירטואלי. והולך להיות מטורף, באמת, מי שפה רואה את זה כרגע ולא בא, מפסיד, כנראה שזה לא יהיו את המפגשים השנה כאלו, כי ביולי אני טס, ואני אחזור בטח באוקטובר, נובמבר, אז השנה כנראה כבר לא יהיו דברים כאלו, אז תנצלו את זה, וזה הכל, יש לכם פה למטה כפתור, תלחצו, תקנו, הסיכון הוא לא כזה גדול, זה כמה מאות שקלים, ויום שישי אחד תיקחו חופש מעבודה אם אתם עובדים, תבואו, תהנו, הולך להיות פיצוץ. המחיר כמובן כולל הכל, האירוח, האוכל, ההצעות. זה באמת מחיר בדיחה, וזה זול מדי לקחתי פעם, כי פשוט ראיתי שזה נמכר בקלות מדי. אפילו שלא איזה סרטון מלא ודברים כאלו. יאללה ביי!